הודעה, אנא לא להכניס לפנימייה בדנון כל מיני אורחים שלא מכירים. אם יש לך חבר בלב ונפש, אין בעיה. אבל אם זה סתם אנשים, קל וחומר קבוצות שרוצים לראות, קל וחומר נשים, אסור, בלי לבקש רשות של כל התלמידים, שזה מפריע להם. התנאים בפנימיות זה כמו שותפים. ידוע דין שותפים. אם רוצים לשנות משהו בשותפות, צריך אישור כל השותפים. אחד יכול לעכב. אנחנו ארבע קנינו כיסא בשביל בוקר, אתה רוצה לשבת אחת צהריים, אחד יכול לעכב, כי יש לו חלק בזה. אז אי אפשר להכניס לפנימייה כל מיני קבוצות תיירים, קל וחומר תיירות, זה גורם אי נעימות, ודאי שזה אסור. שאלה, החברותא שלי ואני מרגישים שאנו מקטינים את הגמרא בכך שאנו מודעים למקוטה, אך לומדים אותה בצורה פשטנית ומשאירים סוגיות רבות מספור בצריך עיון. כיצד נוכל להעמיק וללמוד בצורה נכונה? תודה רבה. מדובר בסוגיות העוסקות בסגולת ישראל וביסודות התורה, וחז"ל משתמשים בהאנשה לתיאור פעולות ריבונו של עולם בהקשר זה. כלומר, הסוגיות באגדה שיש בגמרא, שהסוגיות בהלכה מתעמקים, מבררים, לומדים בעיון רב. אבל כשיש דברי אגדה, עוברים על זה מהר. הוא צודק. באותה העמקה שלומדים דברי הלכה, צריך ללמוד דברי אגדה. זה גמרא, זה גמרא. לא מדלגים. המהרש"א, הוא כתב שני פירושים. אחד על ההלכה, אחד על ההגדה. זה מודפס באותיות שונות. אחר כך הוא כתב שהוא מצטער, הוא עשה טעות, שהוא הבדיל ביניהם, לא צריך להבדיל ביניהם, צריך היה להסביר ברצף, כי אם חכמים לא הבדילו, לא כתבו מסכת קידושים חלק אגדה, הלכה, מסכת קידושים חלק אגדה בסוף, אלא שילבו. אז אם חכמים שילבו, גם אני הייתי צריך לשלב. עשיתי טעות. עכשיו ההרגשה הזאת, זה הרגשה נכונה. זה במשנה חגיגה, פרק ב' בהתחלה. כל שלא חס על כבוד קונו, רטוי, הכוונה ראוי, רטוי לו שלא בא לעולם. כל המסתכל בארבע דברים, רטוי לו שלא בא לעולם, מה למעלה, מה למטה, מה לפנים, מה לאחור.
לומד דברים אלוקים עליונים בצורה אנושית, ושזה בלתי אפשרי להבין בצורה אנושית, רטוי הוא לו שלא בא לעולם. גם הרמב״ם בהקדמה למשנה אומר, יש חלקים במשנה ויש אגדות במשנה, ומי שלומד את האגדות בצורה שטחית זה חמור מאוד. אז למה חכמים כתבו בצורה כזאת? אותה קושיה תקשה על התורה. למה בתורה כתוב יד השם, עיני השם וכו' וכו'? כדי שכולם יבינו. התורה היא לא רק בשביל יחידי יחידים, היא בשביל כל יהודי. וכל יהודי מבין כפי מדרגתו. אבל מי שיכול להעמיק, חייב להעמיק. רבי מנחם ריקנאטי, ככל שאתה יכול להעמיק, אתה חייב להעמיק. אין טענות למי שלא יכול, ממתי יכול? מתי חייב? הרמב״ם כותב בספר משנה תורה, כל דבר שאתה יכול לתת לו טעם, תן לו טעם. טעמי מצוות, הוא אומר לו, כל המצוות יש טעמים. אבל אנחנו לא יודעים את כל הטעמים. שלמה המלך ידע הכל, הוא מביא, חוץ מפרה אדומה. אבל כל דבר שאתה יכול לתת לו טעם, תן לו טעם. כל דבר שאתה יכול להעמיק, להעמיק. הוא מביא שם את הפסוק. תפוחי זהב במשכיות כסף. יש תפוח מזהב, יש לו משכית, רשת מכסף. גם רשת מכסף זה שווה הרבה. אבל התפוח הזהב לאין ערוך יותר. מה זה מסכית הכסף? מסכית הכוונה שוחה, מסתכל דרכה. זה הפשט של אגדות חז"ל. ויש תפוחי זהב, זה המובן הפנימי. גם הפשט הוא שווה, אבל הוא שווה כמו כסף. זה כל האומר ראובן חטא, אינו אלא טועה. מה אתה חושב שבאמת הוא לקח את פילגש אביו? מה? אבל במשנה סוטה משכנעים את האישה הסוטה להודות. תודי, אז לא נצטרך למחוק את שם השם על המים וכולו. תודי, זה קורה שחוטאים. לפעמים שותים יין, חוטאים וכולו. גם ראובן חטא. והודה. ככה במשנה. אז המשנה לא למדה מה שכתוב. כל אומר ראובן חטא אינו אלא טועה. אלא מה אתה רוצה? אישה שסטתה, היא במדרגה ללמוד עניה? לא. היא חוטאת, היא נואפת. אבל אולי היא תודה. אז אתה רואה שמדברים איתה תנ"ך, מה שנקרא, בגובה העיניים. כי זה מה שהיא מבינה. אז אולי היא תעשה תשובה. כל אחד לפי מדרגתו. ככה גם החכמים כתבו בצורה כזאת שיהיה פרנסה לכולם. ויש יהודים פשוטים, הם לא רואים בזה בעיה. הם לא יודעים ללמוד את הפנים. הם לא מסוגלים להפשטה. תופסים כל דבר כפשוטו. לכן
לימוד המהר"ל. הוא מאוד מאוד חשוב. כי הוא מלמד הבנה מופשטת, המהר"ל. כמובן, הוא לא הסביר כל אגדות חז"ל מהתחלה עד הסוף. אבל הרבה מאוד. אז מי שלומד מהר"ל, לאט לאט החשיבה שלו מופשטת. ארץ ישראל גבוהה מכל הארצות. איזה גבוהה. את בארץ יותר גבוה. ובכלל כדור הארץ, תלוי איך אתה מחזיק אותו. לא, יותר גבוהה במובן הרוחני. וכן הלאה. בספר באר הגולה. אבל אינה חינמי. במיוחד בדור הזה, שאנשים למדו דברים, בדורות האלה, למדו דברים במחשבה אנושית, גדולים ומופשטים, אחר כך שומעים איך אנשים אומרים דברים שטריים בתורה, אז הם פונים מעורף. כמו התלמיד של הרמב״ם, רבי יוסף אבן גבר, או יוסף אבן גבר, שזה מורה נבוכים. מורה נבוכים זה איגרות. אסף את האיגרות. הוא היה יהודי ירא שמיים, אבל חי בקהילה מאוד משכילה, בפילוסופיה. אז הוא חי בסתירה. אז הרמב״ם אומר לו, לא. אין סתירה. גם התורה זה מאוד עמוק, זה מאוד שכלי, יותר שכלי מאריסטו, וכולו. מלחמת מגן. אם כן, בדור הזה, אדם לומד דברים עמוקים, אחר כך הוא שומע דברים שטחיים. אז הוא פונה אל הזלזול ולשלילה. אבל בשביל זה נכון בכל הדורות. כל מי שיכול להעמיק, חייב להעמיק. אז בשביל זה יש מהרש"א. ועוד יותר, בשביל זה יש מהר"ל. אין כמו המהר"ל. יש גם ספר עניא. טוב, ספר עניא זה רק שתי מסכתות. ספר עניא מיועד היה לצעירים שלומדים עין יעקב. לא ללמדנים, למדנים לומדים ש"ס מראש עד סוף. אבל צעירים, פשוטים. אבל לבית הכנסת, סידור עניא, ושיעור עניא וכל זה. אז ודאי. להתרחק מאוד מכל הגשמה באלוקות. הגשמה באלוקות יש מדרגות. יש מי שחושב שיש לו יד ורגל. יש אומרים לו, אין לו יד ורגל. אבל יש לו רצון. ודאי שלא. הרצון של הקדוש ברוך הוא זה הרצון שלנו. ויש לו שכל, לא, זה כמו שכל שלנו. ויש לו כוונה, כמו כוונה שלנו. גם זה משלים. אז הרמב״ם, כדי להציל מן האנשים שהתבלבלו בגלל הפילוסופיה, חלק הראשון של מורה נבוכים, בערך 70 פרקים, זה מילון. להסביר את הביטויים שבתורה, שבתפיסה שטחית זה גורם חורבה, להסביר בצורה עמוקה. אבל לא רק יד ורגל, לא ראיתם כל תמונה.
גם לא תמונה מחשבית. לית מחשבה, תפיסה בערך כלל. הרמב״ם אפילו לא רצה להסביר שתוארי האלוקות הם תוארי פעולה. גם מזה הוא פחד. הוא הסביר שזה תוארי שלילה. הכוונה, אם אומרים שהרמב״ם, שהקדוש ברוך הוא חכם, הכוונה אינו שחל. תוארי שלילה. אפילו תוארי פעולה הוא לא רצה. בגלל המלחמה, כדי להציל, ואנשים מתבלבלים. נכון מאוד. הרבה קושיות באמונה נובעות מתפיסה שטרית של תורה שבכתב ותורה שבעל פה וכולו, שהדברים הם לא כפשוטם. אבל יש אנשים שמבינים כפשוטם וזה מדרגתם. אמר הרדווז, רב יעקב דוד בן זאב, רב של צפת, צפת, בפלוקטה של הרב קוק, הביא ספר אורות, אמר, אני לא מבין כלום מה שכבודו אומר. אני רוצה לעבוד את השם, כמו הסבתא שלי. אמר לו הרב קוק, אין ספק שהסבתא של כבודו הייתה אישה קדושה, אבל יודע כבודו שבדור הזה זה כבר לא הולך. אי אפשר לפרנס אנשים עם אותם הדברים של הסבתא של כבודו. אף על פי שזה לא ברור שהסבתא של הסבתא שלך היא לא ידעה להעמיק. הרי באשכנז נשים קראו את הספר צאנה רנה, ביידיש צאנה רנה. זה פירוש על התורה. שמביא מפרשים וראשונים ודברים עמוקים מאוד. כמובן זה מתורגם לעברית. אתה לא צריך ללמוד יידיש. פעם שאל אותי אחד שלמד 10 שנים בישיבה ו10 שנים לימד. שאלה, אמרתי זה התשובה. אמר איפה זה כתוב? אמרתי בצאנה רנה. אמר ווסידוס, מה זה? אמר, תביא לי, הבאתי לו. אז כנראה גם בצאנה רנה יש דברים עמוקים. ביידיש, יהיה ביידיש. גם הספרדים היה ספר מעם לועז, שנכתב בלדינו. לדינו זה יידיש של ספרדים. במקום גרמנית עם 4 מילים בעברית, זה ספרדית עם 4 מילים, 5 מילים בעברית. זה לדינו. כמובן, אתה לא צריך ללמוד לדינו, אפשר לתרגם, אפשר, זה תורגם לעברית. ספר מהמלואז. זה ספר עמוק מאוד, הספר מהמלואז. מאוד מאוד. זה נכתב בלדינו, לא בשביל תלמידי חכמים, בשביל אנשים פשוטים. הסבתא של הסבתא שלך, שהייתה גרה ב... לא יודע איפה דיברו לדינו, בצפון אפריקה, לא יודע. היא ידעה ספר מעם לועז. כמה כרכים? 15 כרכים מעם לועז. לא לחשוב. שלא לא ידעו. אנשים לפעמים שואלים, אני רוצה ללמוד תנ"ך עם איזה פירוש? מצודת דוד.
לא רשי. מצודת דוד הוא מביא יותר מרשי. הוא מביא מכל הראשונים. מצודת דוד. רבי דוד אלטשול. אשכנזי עם שם כמו זה. אתה רוצה ללמוד יותר? ילקוט מהמלואיז. מביא ראשונים, אחרונים, גמרות, בכל הכיוונים. מביא הרבה פירושים. שונים על כל דבר. מי אמר לך שהסבתא שלך לא ידע? מי ידע? זה לא נכון, הדברים האלה. אומרים פעם נשים היו טיפשות. יכול להיות. אבל באותו מקום גם גברים היו טיפשים. זה לא תכונה נשית. כולם היו טיפשים, לא מה אפשר לעשות. לא ידעו כלום, זה נכון. היו מקומות לא ידעו כלום. אבל איפה שידעו, הגברים, גם הנשים ידעו. לא, רק עכשיו שאנשים יודעות, פעם לא ידעו, אז נשים יכולות לקרוא בתורה. כן, כן. כי נשים יודעות לקרוא בתורה, כן, כן. הרבניתה הוא לא ידע לקרוא בתורה, לא, לא. היא לא הבינה פסוקים, לא, לא. אם הייתה מבינה פסוקים, הייתה קוראת בתורה, כן, כן, כן. רגע, רגע. זה לא נכון. זה הוצאת לשון הרע על אנשים. ידעו הרבה מאוד, כמו הגברים. אחד מגדולי, לא זוכר. שאלות ותשובות. זה מובא על ידי המשך חוכמה. שהיו ערים בעולם שאף אחד לא ידע כלום. גם רב הגיע לבבל. אישה אמרה, כמה זמן צריך לבשל בשר עם חלב כדי שיהיה כשר או משהו כזה? אמר, אני נשאר פה, יש פה עבודה, יש מה לעשות. קהילות לא ידעו כלום. בכל הקהילה היה אדם אחד שידע קצת. היה מלמד בתלמוד תורה, שוחט, מוהל, מה עוד אפשר? סופר סתם, היה הכל. ולא שילמו לו משכורת, אלא נתנו נדבות בבית הכנסת. אז מישהו הציע שאת הנדבות לא ניתן לו הכל, ניתן חלק להודעה, לבדק הבית. אז אותו גאון כשעונה, אומר, אתה רוצה להחריב את הכל? אם אין לו משכורת, כל הקהילה נופלת. זאת אומרת שכל הקהילה היה אדם בן תורה פשוט, יחזיק את הכל. היו קהילות כאלה. זה נכון. ו... זה קהילת הגלות. זה לאו דווקא אנשים. הרי היו 60 ריבו נביאים, 60 ריבו נביאות. מסכת מגילת דף י' ד'. כדי להיות נביאה, צריך לדעת קצת יותר משיעור ה' או שיעור י' או שיעור קפה או שיעור ממנון. צריך לדעת הרבה מאוד. והיו 60 ריבו נביאות. פתח ב... שכחתי מה היה הנושא. ללמוד בעמקות דברי אגדתא. סיים בכבוד האישה. טוב, עד כאן.